דעת, שום דבר זה לא אני. ולכן בטבע שבעולם, כשאדם עובד קשה, זורע, נוטע, משקה, זומר, וסוף סוף יצא פרי, הוא כל כך מחובר לפרי הזה, עד שיצא לי האגס הזה, או הענב הזה, זה בשבעת המינים דווקא על הביקורים, יצא לי התאנה הזאת, כמה האדם מחובר למצווה, לתאנה הזאת. אומר לו בורא עולם, דבר ראשון, מה שיצא לך ראשון, זה לא שלך, זה שלי. נולד לך בן בכור, זה לא שלך, זה שלי. יש לך משכורת, מעשר דבר ראשון זה שלי. יצא לך יבול בשדה, מעשות הפירות הראשונים הם שלי. מה בורא העולם רוצה ללמד אותנו? שחלילה לנו לטעות ולשכוח שאנחנו עושים משהו בעולם הזה. אמרתי לכם על אותו יהודי שחיתן 10 ילדים, נזכה בעזרת השם, 10 ילדים, וגם לחתן אותה, ברוך השם, בחתונה של האחרון. אמר, אני צריך להגיד כמה מילים. בבקשה, אבי החתן, ודאי. אמר להם, אם אתם חושבים שהקדוש ברוך הוא עזר לי לחתן את הילדים, אתם טועים. אמרו, ואבוי, זה השתפשה עליו דעתו, חיתן את הילדים עכשיו, יכול לדבר כך. אמר להם, רבותיי, השם לא עזר לי, הוא עשה את הכל, אני לא עשיתי כלום. אדם חושב שהוא עושה דברים בעולם. אני עשיתי, אני דחפתי, אני הובלתי, אני דיברתי, אני שכנעתי, יש לי קשרים, אני מכיר את ההוא. אומר לך, בורא העולם, תיזהר. זה אני, אל תשכח את זה. ולקח, רבותיי היקרים, מצוות הבאת הביקורים היא כל כך חשובה אצל בורא העולם. ולכן היה צריך לעשות מזה רעש גדול, ללכת ברגל, וימים על גבי ימים, שבועות ולפעמים חודשים. בן אדם עוזב את כל החיים שלו. ודבר אחד הוא אומר, שמחתי ואומרים לי, בית השם נלך. אני הולך לבורא העולם. למה? אז אם הוא אמר לי, למה אני בא? אומר בורא עולם, כשיהודי מגיע להכרה כזאת, כשיהודי מגיע לתובנה כזאת, ששום דבר ממה שהוא עושה זה לא ממנו, אלא הכל מאיתו יתברך, והוא יודע להגיד תודה שאינך כפוי תורה, בורא עולם ממלא משאלות ליבו של האדם לתורה. עוד רגע נביא עוד מאמרים ומקורות לזה. אבל רבותיי היקרים, זה למעשה גם מהות התפילה, וזה מה שמשה רבנו רצה שנזכור. הרי מה אנחנו אומרים בתפילה? אם אנחנו נתבונן, אנחנו אומרים בתפילה רפאנו, אל רופא רחמן ונאמן, אתה הרופא, סלח לנו אבינו, אתה אבא שלנו, ברכנו, ברוך אתה השם, מברך השנים, אתה מברך את השנים, וכן על זה הדרך, בכל ברכה אתה חותם ומכריז, זה אתה, זה אף אחד אחר. אנחנו צריכים להתבונן את זה. כל התפילת 18 למעשה, הכרת הטוב והודעה, אני יודע שזה הכל. ולכך רבותיי היקרים, כשהאדם מגיע לחיוב הכרת הטוב, שזה לא מתחיל אצל בורא העולם, אלא זה מתחיל, נראה עוד מעט בשלבים ודרגות נמוכות, בלבלים מאוד נמוכים. כשהאדם שם מקפיד על העניין, הוא יגיע גם להכרת הטוב והבנה כמה הוא חייב לבורא העולם. וכשהאדם בדרגות נמוכות פוגע בהכרת הטוב, הוא כבר שוכח להכיר טובה לבורא העולם. ולכך אומר המדרש, עד אחד חיוב הכרת הטוב. כמה אדם חייב להכיר טובה? הרי פה רש"י אומר, וענית ואמרת שאינך כפוי טובה. עד איפה זה הגבול שאם אין אדם לא עושה את זה, הוא נקרא כפוי טובה. אומר הרב שמולביץ בספרו שיחות מוסר, אומר, בואו ותראו עד כמה התורה דורשת מהאדם להכיר טובה למי שעשה לו טובה. וגם אם האדם שעשה לו טובה לא כיוון לעשות לו טובה. אלא יצא טובה על הדרך. וגם אם האדם שעשה לו טובה, התכוון לעשות לו רע, ויצא טוב בסוף. וגם אם מה שעשה לך טוב זה דבר דומה, או דבר שאין לו דעת, ואין לו תבונה, כמה אתה חייב לעשות לו טובה. עד כדי כמה. אומר בוא ונתחיל. מרבותיי היקרים, ראובן, כשהגיע יוסף אליו, אל האחים כולם, וראו אותו האחים מרחוק, מה אומר המדרש? ויום הוא איש אל אחיו, הנה בא על החלומות אל הזה, הנה בא, לכו ונהרגהו ונשליכהו אל אחד הבורות, ונראה מה היו חלומותיו. ראובן אמר להם, לא, בבצע, כי נהרוג את אחינו וכיסינו את דמו. למה להרוג אותו? אז מה אתה רוצה? לכו ונשליכהו אל אחד
והתורה מעידה. למה ראובן רצה לזרוק את יוסף לבור? למען אצילו מידם להשיבו אל אביו. שואל המדרש, למה ראובן רצה להציל את יוסף? מה היה לראובן עם יוסף? הרי היה בדין, ישבו השבטים, ישבו השבטים עם בורא העולם שבא איתה ביחד להתעסק בדיון, ופסקו שיוסף צריך למות. אז למה ראובן רצה להציל אותו? מה חייב את ראובן להציל את אח שלו יוסף? אומר המדרש דבר מעניין. הרי ראובן כידוע בלבל את יצועי אביו. לקח את המיטה מהאוהל של בלהה, שם אותה אצל לאה. יעקב כעס על כך מאוד. אמר לראובן, אחר כך לפני פטירתו, פחז כמיים אל תותר, כי עלית משכבי אביך. למה עשית את זה? אז חיללת יצועי עלה, הפסיד את הכהונה, הפסיד את המלכות. הוא עשה מעשה במהירות בלי לשאול. בסדר. מאותו היום שראובן ראה שאבא שלו היה לו צער, מאותו היום ראובן היה צם כל יום. ויושב באבל לחפר את זה שהוא צייר את אבא שלו. וראובן היה בטוח שאם האבא כל כך כועס עליו, סימן שהוא כבר לא חלק מהשבטים. הוציאו אותו מתוך השבטים. והנה יום אחד יוסף חולם חלום. בא יוסף ואומר לשבטים, בואו תשמעו חלום שחלמתי. נו? אומר להם בחלום, והנה בחלומי השמש והירח ואחד עשר כוכבים משתחווים. ראובן שומע את החלום, אומר, מי זה 11 כוכבים? הרי שמש וירח זה אבא ואמא. 11 כוכבים זה 11 השבטים, זה האחים. וראו יוסף, משתחווים לו. זה אומר שהוא בתוך הקבוצה. כי אם היו מוציאים אותו, היה צריך להיות 10 כוכבים משתחווים לו, כי הוא יוסף המלך, ו10 זה 11. איך יש 12? זה כולל אותו. אמר ראובן, מתוך החלום של יוסף, אני מבין שלא הוציאו אותי מתוך השבטים. אני עדיין חלק מתוך המשפחה עם החטא הזה. אמר, אני חייב לו תורה. האם ליוסף, כשיוסף סיפר את החלום, הייתה כוונה לעודד את ראובן? האם היה לו איזה מחשבה, אני רוצה להגיד לראובן שהוא נשאר חלק מהמשפחה ולא יצא בגלל החטא החוצה? לא. יוסף התכוון לספר חלום אישי, ולעצמו, לספר מה שהוא חלה. ולמרות זאת, כיוון שלראובן היה איזושהי הנאה מהחלום הזה, הוא היה חייב לעשות לו את התורה הזאת להציל אותו. אומר המדרש, מכאן תלמד, שאפילו אם מישהו עשה לך טובה, בלי שהוא בכלל התכוון לעשות לך טובה. הוא עשה לעצמו על זה משהו. אבל אתה על הדרך נהנית, אתה חייב לו הכרה. ואל תאמר, בכל מקרה הוא היה עושה את זה, מה זה משנה? כמו שהרבה אומרים. מה, הוא עשה את זה בשביל עצמו, הוא לא עשה את זה בשבילי. וכבר הגמרא כותבת. לפעמים יש אדם, פתאום אדם מזמין איזה אחד, איזה קידוש וכדומה. אמרו לו, ראית מה עשה בשבילך? מה פתאום? בשבילי? זה בשבילו, רצה להראות מה שיש לו. אומרת הגמרא, אורח רע, מה הוא אומר? כל מה שטרף בעל הבית, לא טרף אלא בשבילו. האורח טוב, מה הוא אומר? כל מה שטרף בעל הבית, לא טרף אלא בשבילו. הכל עשה, תראה מה עשה בשבילי, מה בשבילך? ובכל שבת הוא לא עושה אוכל? מה, הם בצום בכל שבת? מה זה בשבילך? זה הכרה. הכל בשבילי. לדעת שאתה חייב להכיר לו תורה כאילו עשה רק בשבילך. זה דרגה אחת בהכרת הטוב. אומר המדרש יותר מזה. לא רק אם הבן אדם עשה לך טובה והוא לא התכוון להיטיב, אבל יצא טובה. אלא גם אם אדם התכוון לעשות רע למישהו. ובסוף מהרע הזה יצא טוב, אתה חייב לעשות לו טובה. לאותו אדם שעשה רע ויצא מזה טוב. מה הראיה? אומר המדרש, כשהגיעו בנותיו של יתרו הבית היום אחד מוקדם מן הרגיל, אומר להם, אבא, מה קרה? מיהרתם לשוב היום? אומרות לו הבנות של יתרו, איש מצרי הצילנו מיד הרועים. שואל המדרש, איזה איש מצרי? משה רבנו לא היה מצרי, משה רבנו היה עברי. איך הם אמרו לו איש מצרי? אז הוא אומר המדרש, לא שהיה לבוש כמו מצרי. היה נראה כמו מצרי. אז חשוב שהוא איש מצרי. אבל אומר המדרש תשובה נוספת. והוא מקדים לזה משל. משל לילד שהלך לשאוב מים מהבאר. כשבא לשאוב את המים,
הוא נפל בתוך הבור. לא היה מי שיציל אותו, מסכן, עמד לטבוע. מקום לא רחוק משם, איזה אדם הקיש אותו ערוד. ערוד זה נחש, אם הוא מקיש את הבן אדם, אם הנחש מגיע ראשון למים, אומר השם במסכת ברכות, האדם ימות. אם האדם מגיע ראשון למים, הנחש ימות והוא יחיה. אז הקיש אותו הנחש הזה, הוא רץ! האדם יד רץ למים! רץ לבאר, קפץ לתוך המים. את מי הוא מוצא שם? את הילד. הוציא את הילד שנפל, שם אותו מסביב, מחוץ לבור, הילד מסכן רועד, רץ לבית שלו. אמא, את יודעת מה קרה? אומרת לו, מה קרה, אביני? למה אתה רטוב? אומר לה, אל תשאלי, הוא נפל בתוך הבור. אומרת לו, ואיך יצאת? אומר לה, אמא, את יודעת מי הציל אותי? הנחש הציל אותי. לא, מה אתה מדבר? אומר לה, אמא, תבין, הוא היה בתוך הבור, אף אחד לא היה צריך להגיע לשם. אבל בגלל שהנחש הקיש את אותו האיש, ואותו האיש היה צריך לברוח מהר למים, אז הוא מצא אותו והציל אותו. אז מי הציל אותו? הנחש. איך זה? אומר המדרש, כשמשה רבנו הגיע למדיין, למה משה רבנו הגיע למדיין? הרי משה לא היה במדיין. כי ראה איש מצרי מכה איש עברי. היה יהודי שחטף מכות מאיזה גוי. ומשה רבנו לא יכל לראות את זה. משה רבנו הרג את הגוי המצרי. ויוודע הדבר, נודע הדבר לפרעה, קרא לו, רצה לשפוט אותו, ברח, היה צריך לברוח, רצו להרוג אותו. בגלל שברח, ראה את הבנות של יתרו במים, הציל אותה. בגלל מי משה ברח ממצרים? בגלל המצרי שהכה לעברי. אומרות הבנות של יתרו, אבא, אתה יודע מי הציל אותנו? איש מצרי, זה הגוי הזה, הוא הציל אותנו. אומר המדרש, תראה, איפה הכרת אותו? אדם רצה לעשות רע למישהו. ומהרע הזה יצא לך טוב, אתה חייב לזה שרצה לעשות רע טובה. אתה חייב אותו. אני חייב אותו, מה הוא רוצה לעשות רע? כן, רצה לעשות רע. יצא לך טוב, תעשה אותו. עד כדי כך. אבותיי היקרים, וזה אם האדם יצא רע, רצה לעשות רע ויצא לו טובה, לאותו האדם, כמה שאדם צריך להכיר לו טובה. אבל הרב שם הרב חיים שמולביץ מוסיף עוד ואומר, הגמרא כותבת שלרבי חייא הייתה אישה רעה מאוד, מאוד רעה, והייתה עושה לו הרבה צרות, וכל פעם שהיה מוצא משהו ברחוב היה אומר, אני אביא את זה לאשתי מתנה. כל יום היה מביא לה מתנות, פרחים, כל יום. יום אחד באו לו התלמידים, אמרו, תשמע כבוד הרב, תביא פרחים לאשתך כל יום, בטח, למה לא? אבל אם זו אישה טובה, אישה רעה, מה אתה מביא לה כל יום מתנות ופרחים? למה אתה מביא לה? היא ממשיכה לעשות לך רע. אמר להם, דיו שמגדלות את בנינו ומצילות אותנו מן החיים. אמר, היא מגדלת את הילדים. על זה לבד אני חייב להכרת הטוב. על זה שהיא מגדלת לי את הילדים אני חייב להכרת הטוב. לא צריך יותר מזה. פירוש הדבר לימד אותנו רבי חייא. גם אם יש בן אדם שעושה לך רע, עושה רע, כל יום עושה לך רע, אבל הוא גם עושה לך טוב, אתה חייב לעשות לו טובה. אם זה שהוא עושה לך רע, כל יום ביום אתה חייב להיטיב איתו. זה רבותיי היקרים יסוד גדול, שאדם ידע חיוב הכרת הטוב הוא גם למי שהראה לך ויצא לך ממנו טובה. אבל מוסיף הרע ואומר, זה לא רק לאדם שעשה לך טובה, אלא אפילו אדם שעשה לך רעה ויצא טובה, אתה חייב להדין. ומה הדין בדומם? ומה הדין בבעל חי? אני גם חייב לעשות לו. אתה מדבר את משל. אומר לנו הרב, יש לי ראיה שאפילו אם אדם עשה לך טובה שתטיב איתו, ולא הוא מלבד, אלא גם הבעל חי שלו, אלא גם הדומם שלו. מה הראיה? כשיעקב אבינו שולח את יוסף הצדיק לראות את שלום אחיו בצור, הוא אומר לו ליוסף, לך נא ראה את שלום אחיך ואת שלום הצור. אומר המדרש, הוא אמר לו, לך תראה מה שלום הכבשים. מה אכפת לי יעקב מהכבשים? אתם יודעים כמה כבשים היה לי יעקב? אומר המדרש, כשיעקב עזב את לבן, היה לו 600,000 כלבי שמירה. אז כמה כבשים היה? מה עכשיו, לך תראה מה שלום הכבשים?
אומר המדרש, אמר לו יעקב ליוסף, לך תראה מה שלום הכבשים, אני חייב להם תודה, כי אני נהנה מהצמר שלהם. אז גם את הכבשים לך תראה מה שלומם. גם לבעלך אתה חייב להכיר תודה. עד כדי כך. גם לדומם אתה חייב להכיר תודה. לשון הגמרא במסכת בבא מציעא. בור ששתית ממנו מים, אל תירוק בו. אל תשליך בו אבן. נהנית ממנו, אל תירק בזה. נהנית מאיזה בגל, אל תבזה אותו. עד כדי כך אומר המדרש. וגם כשהכוונה הייתה לא טובה לאדם שהתכוון להזיק אגוד, משה רבנו עליו השלום, מקבל הוראה לפני מותו. מה ההוראה? אומר לו בורא עולם, צרור את המדיינים והקיטע אותם, לך תהרוג את המדיינים. משה רבנו קורא לפנחס ואומר לו, לך אתה תהרוג את המדיינים. למה משה לא עושה את מה שהשם אמר לו? אומר המדרש, אמר משה, איך יכול להיות שאני אהרוג את המדיינים? אני הרי גדלתי במדיין. כשמשה ברח הוא בא למדיין, איפה שיתרו היה. אומר, איך אני שגדלתי במדיין, אני אלך ויהרוג את המדיינים. איך אני אעשה כזה דבר? אבל בורא עולם אמר לך להרוג את המדיינים. בהכרח, שמשה רבנו הבין, אומר הרשב"י לוינס, שלא יכול להיות שבורא עולם יתכוון שהוא יהרוג את המדיינים. כי הרי בורא עולם אימן אותו במצרים שאפילו לחול הוא לא יכול להכות. למה משה רבנו לא עשה את מכת דם, צפרדע וכינים? כי מכת דם, צפרדע וכינים היה צריך לתת מכה באפר, היה צריך לתת מכה במים, בניגוס. אמר לו בורא עולם, איך אתה יכול לתת מכה במים? הרי המים האלה הצילו אותך. כשהיית קטן, איפה אמא שלך שמה אותך בטבע? אתה לא יכול להרביץ למים. אתה לא יכול להרביץ לעפר. כשהרגת את המצרי, איפה קברת אותו? בחול. החול עשה לך טובה. אתה לא יכול לתת לו מכה. אמר משה רבנו, אם בורא העולם כל כך היה חשוב לו שאני לא יפגע ויגרום לחוסר הכרת הטוב לדומם, על אחת כמה וכמה לבן אדם. ובאמת רבותיי, אומר הרמב"ן, מה היה החטא של מי מריבה למשה רבנו? משה רבנו יקע בסלע במקום לדבר. מה היה החטא? אומר הרמב"ן, כך אומר הרב שמואל לויץ, חייב לומר, כמו שהמדרש אומר בילקוט שמעוני, שבורא העולם אמר לו למשה רבנו, איך העזת להרביץ לאבן? למה לא? אומר לו בורא עולם, הרי האבן הזאת היהודים נהנו ממנה, שנאמר ויניקהו דבש מסלע, ושמן מחלמיש צור, אנחנו אומרים את זה בכל יום חמישי בשיר של יום. אומר לו בורא העולם, עם ישראל נהנה מהסלע הזאת. אתה הרבצת עליו? אתה לא יכול להיכנס לארץ ישראל. זה היה כפיות טובה. עד כדי כך שמשה רבנו איבד את הזכות להיכנס לארץ ישראל בגלל חס ושלום לדרגתו. איזה פגם בהכרת הטוב לאבן. לא לבן אדם, לאבן. על זה שלאבן הוא לא הכיר טובה, הוא הפסיד את הכניסה לארץ ישראל. תראו כמה בורא העולם מחייב אותנו להכיר תודה. אם כך רבותיי, קיימים הגענו עד הלום, כמה אנחנו חייבים תודה לבורא העולם? מה הוא לא עשה בשבילנו? כל מה שאנחנו חיים במציאות זה הכל בורא העולם. עד שהאדם נוצר בכלל, מכלום יוצא האדם, ואחר כך מי מטפח אותו ומגדל אותו במעי העין, וכשמטפח אותו ומגדל אותו, אחר כך כשיוצא לאוויר העולם, אומר הרב חובת הלבבות, יוצא מתעלה קטנה בדרך נס בפלא, ועובר, זה נס עצום שאין כדוגמתו לדע. והוא עובר, ואחר כך בורא עולם נותן לאמא רחמים ולאבא על הילד הזה. מי היה מגדל תינוק? קם בכל שעה, מעיר אותך, אתה מותש, צריך לטפל בו, להחליף בו, להלביש אותו, לקלח אותו, לפעמים 10-15 פעמים ביום. ובלילה, מי יכול להחזיק מעמד? אתם יודעים, פעם אמרתי לכם, הייתה איזה אימא אחת שאמר לבן שלה, אימא, אני רוצה להחזיר לך קצת את מה שעשית לי כל החיים. אמרה לו, בני, אתה לא יכול. עזוב, לילדים שלך תעשה, וככה כל אחד עושה לדור הבא, אבל אין, ילד לא יכול להחזיר לאבא או לאימא. אמר לה, למה אימא? אני אסדר לך חדר אצלי בבית. מה שתרצי, אני זמין לרשותך. אמר לה, בני, אתה לא תצביע. אמר לה, אימא, תנסי. בואי אליי הבית. ובאמת ככה היה, אמרתי לכם בפעם. בא הביתה, הביא את האימא, שם לה חדר. אמרה לו, אימא, באמת תודה רבה, לא צריך את כל זה. אימא, אני רוצה, אני חייב, מה את
אמא שלי, עשית בשבילי. טוב. ביום הראשון חיכתה לו שחזר לעבודה, אמר לה, אמא, מה את צריכה? הכל בסדר. ברוך השם, תודה, איזה חדר הבאת לי, איזה פינוקים, איזה... תודה. חיכתה לו ל-12:30 בלילה, יודעת, הוא כבר נרדם, שמעה אותו שהוא כבר ישן, צועקת, דוד! הוא מסכן, הוא שמע, עכשיו נרדם, עוד פעם, הוא קם, ניתר כמו קפיץ, אמא, מה קרה? בבקשה, בני, כוס מים. בוודאי, אמא, מהר, מילה מים, קרח, לימונים, הכל עשה, אמא, בבקשה, תשתי. הכל בסדר, אמא? זה בסדר? צריך עוד משהו? לא, בני, אני אשם, ברוך השם. תודה רבה שמשמור אותך, לילה טוב. הלך לישון, חיכתה לו עוד איזה חצי שעה, עוד פעם, דוד! עוד פעם, מה קרה, אמא? כול בסדר? עוד קצת מים, בבקשה. לא הבין מה קרה לי, אמא שלו, פתאום כל חצי שעה רוצה מים, אבל בסדר, אמר לה, אני מטפל בה. רץ, הביא בקבוק, מזל, הכל טוב, אמא, הכל בסדר? הכל בסדר, אמא, השם ישמור אותך. חיכתה לו עוד שעה ככה, 1:30, עוד פעם צועקת לו, דוד! עוד פעם קם מסכן, מה קרה? כל הלילה קם. מה את צריכה, אמא? עוד טיפה מים, בבקשה. הלך, הביא לתם אחד עם הכוסות, אמר להם, אינם אחד, הנה הכוסות. תדאגי, כמה שאת רוצה תשתי. אמר לה, אמרה לו, אתה רואה בני, אתה יודע כמה פעמים הערת אותי בלילה? ולא שעה נתת לי אפילו לישון, כל רבע שעה היית מעיר אותי. ואני קמה ובודקת מה קרה. טוב, עכשיו צריך לחשוב שתיתון, עוד רבע שעה, עכשיו הוא רעב. עוד רבע שעה, עכשיו יש לו שיניים, צריך לעזור לו, זה? אומרת לו ככה, לילות על גבי לילות, חודשים על גבי חודשים. לא הרגשת טוב, ישבתי לידך במיטה, לילות לא ישנתי. מי עושה את זה? מי עושה את זה שככה אמא ואבא יהיה להם רחמים על הילד? שבורא עולם. בורא עולם נותן לילד חן מיוחד, שהילד ימצא חן בעיני האמא כדי שהאמא תרחם עליו ותגדל אותו. עד גיל 3-4, אחר כך כבר יודע להסתדר, יש כבר חן אחר, אבל החן הקטן נעלם. בורא עולם עשה את זה, אומר חובת הלבבות, רק בורא עולם עשה את זה. שלאמא יהיה רחמים על הילד ולאבא. אמא, מי היה מגדל ילדים? היה מתייאש אחרי שבוע, אומר, עזוב מה? הכל לילה יעיר אותי עכשיו שנתיים ככה, אחת שיניים, אחר כך דברים, עזוב. אחר כך עוד ילדים, תעלי שם עולה. אומר בורא עולם, כמה אנחנו חייבים הכרת התורה הזה? מישהו חשב את זה? מישהו חשב שבורא העולם נתן לילדים שלו איזה חן מיוחד שהוא יאהב אותם כדי שהוא ימצא להביא עוד ילדים ויגדל עוד ילדים. זה מתנה שאין כדוגמתה. ואחר כך הילד כן גודל, והשם דואג לכל מחסורות, ומוצא לו כלה, ומחתן, והכל בורא העולם עושה. ועד הרגע הזה יש מישהו שיכול להגיד שזה לא בורא העולם שמקיים אותו כל שנייה. כמה אנחנו מחזירים לבורא העולם? כמה תודה אנחנו אומרים לבורא העולם? ודאי, קמתי בבוקר, מודה אני. לא אמרתי תודה? בטח שאני אומר. אני הולך להתפנות אשר יצר, זה לא תודה? בוודאי תודה. כן. אנחנו שוכחים בשנייה הבאה. רבותיי היקרים, אומרת הגמרא במסכת ברכות, לא היה בעולם מי שאמר תודה לבורא עולם עד שבאה עליה. ואמרה, הפעם עודה את השם. נולד לה הילד הרביעי, לידה יש 4 נשים. כל אישה צריכה להביא 3 ילדים, כי יש 12 שבטים. היא כבר נולדו לה 4 ילדים. בני, סימן שהיא כבר יש לה יותר ממה שצריכה לקבל. אמרה, עכשיו אני צריכה לעשות הודעה מיוחדת לבורא עולם. אמרה, איך אני יודע לבורא עולם? ותקרא את שמו יהודה. קראתי את הגמרא הזאת, לא הבנתי. לא היה מי שהודה לבורא עולם עד לאה? איפה אברהם אבינו עשה קורבנו? יצחק אבינו? יעקב אבינו, אדם הראשון הקריב קורבנות, נוח יצא מהתיבה הקריב קורבנות. מה, כל אלה לא אמרו תודה? מה זה אם לא תודה? אז איך המדרש אומר לא היה מי שיגיד תודה לבורא עולם? חשבתי אחר כך ואמרתי, לא שלא היה מי שאמר תודה, ודאי שאמרו תודה לבורא עולם. אבל כל מי שאמר תודה לבורא עולם זה היה תודה חד פעמית, או שנזכרים בה בזמנים מסוימים. הקריב קורבנות, נוח יצא מהתיבה, עשה קורבנות, עשה סעודה, עשה הודיה, אמר תודה, תודה, נגמר. בלילה הלך לישון זכר, למחרת בבוקר, יזכירו לו, נכון, אבל ממשיך את היום, הוא כבר חי את החיים. לאה אמרה, אני רוצה להגיד תודה לבורא העולם, אבל אני לא רוצה להגיד תודה חד פעמית. אני רוצה שאני כל הזמן אזכור להגיד
אבל מה עם השבוע הבא שהילד חי עוד שבוע ועוד שבועיים ועוד שלוש? כבר עשיתי פעם אחת. כל יום אני אעשה סעודת הודיה. האמת שהגמרא כותבת שאיוב ככה היה עושה. איוב כל יום היה מקריב קורבנות לבורא עולם. הודעה? אבל מי יכול לעשות את זה? אמרה לאה, אני חייבת רעיון שכל הזמן אני אזכור להגיד תודה לבורא עולם. אמרה, אני אקרא לבית שלי יהודה. ואז, יהודה, בוא תעשות את המשחקים. יהודה, תודה בורא עולם. כל הזמן זה מזכיר לה, יהודה, בוא לאכול. יהודה, תודה בורא עולם. כל הזמן היא מודה לבורא עולם. היא הראשונה בעולם שהיא מצאה את הרעיון הזה להגיד כל הזמן תודה לבורא עולם. איך לעשות את זה? דומה לזה, אומר הרמב"ן על משה רבנו. משה רבנו כשבורא עולם מתגלה לה ואומר לו ללכת לקרוא את עם ישראל, אומר לו משה רבנו לבורא עולם, אני מגמגם, איך אני אגאל את עם ישראל? אחרי שאמר לו אחיך לא יקנא ורעך ושמח בליבו. שואל הרמב"ן, למה משה רבנו לא ביקש שבורא עולם ירפא אותו? כשאחותו הייתה חולה, אמר לבורא עולם, אין נערפן עלה, אין נערפן עלה, ריפא אותה. אז למה עכשיו שאתה רוצה לגאול את ישראל, יגיד משה רבנו לבורא עולם, אני רוצה ללכת, אבל אני לא יכול ללכת כשאני מגמגם, אם תרפא אותי אני הולך. אומר הרמב"ן, הרמב"ן נחמני, אומר הרי משה רבנו היה מגמגם, כיוון שבשעה שהיה בגיל שלוש, לקח לפרעה את הכתר מהראש. ופרעה רצה להרוג אותו, אמר אם בגיל שלוש הוא לוקח את הכתר, זה אומר זה הולך להיות המלך. אמרו לו, אבל זה ילד, אולי הוא משחק. אמר להם, אתם צודקים, נעשה מבחן. נשים אותו, נשים לו כערה אחת של אבנים טובות ומרגליות, וממתקים מהצד האחד. נשים לו בצד השני גחלים, לא עטות. נראה מה הוא ייקח, אם הוא ילד הוא ייקח את הגחלים, אבל גחלים זה מעניין, זה מראי, זה... אם הוא ילד חכם הוא ייקח את האבנים הטובות. אומר המדרש, משה חכם, בלקח את היהלומים. בורא עולם שלח מלאך, נתן לו מכה ביד, נגע בגחל, ילד החזיק את הגחל ביד, נשרף, מה עשה? שם בפה! כבד פה, כבד לשון ערס לפתיים. ערס לעצמו את הפה, את השיטה, שפתיים, לא יכול להגיד אותיות השפה, בומה. ערס לעצמו את הלשון, שלא יכול להגיד אותיות הלשון דתלנה, וכבד פה. גם את הפה, את אחר, גחל גם לא יכול להגיד. יוצא, משה רבנו, יש לו אוצר מילים של 6-7 אותיות, לא יותר, קטן יותר. אומר הרמב"ן, אמר משה רבנו, הרי הוא בגיל 80, הוא כבר בגיל 80 היה. כל שנייה שמשה רבנו מדבר וקשה לו, זה מזכיר לו את הנס. למה אני מגמגם? כי בגיל 3 השם הציל לי את החיים. אמר הרמב"ן, משה רבנו לא רצה שהשם ירפא אותו. כי הוא אמר, אם השם ירפא אותי, אני כבר לא אזכור את הנס כמו שאני זוכר אותו עכשיו. 80 שנה אתה מגמגם. מה, אחרי 80 שנה תשכח? מה תשכח? הוא לא ישכח, ודאי שהוא יזכור, אבל זה לא אותו דבר. לחיות את זה כל שנייה, ונזכור את זה במודע או בתת מודע, זה שונה לחלוטין. אמר משה רבנו, אני לא מבקש להתרפות, אני מעדיף להישאר ככה, כי זה מזכיר לי שבורא עולם הציל אותי. הכרת הטוב. כל כך היה חשוב לו לזכור, להודות לבורא עולם כל שנייה. אותו דבר אומר המדרש. כשדוד המלך בא להילחם עם גוליית, הוא הגיע לאחים שלו להביא להם אוכל כמו שאבא שלח אותו ולקחת את כתובותיהם כמו שאומר בנביא. הוא רואה לפתע גוי, ערל, בלשתי נעמד, מקלל ומחרף מערכות השם. כאב לו! הלך לאחים, אמר להם, מה זה? מה הוא מקלל? חס ושלום. אמרו לו, אי אפשר לעשות שום דבר. למה הוא מחכה שישלחו יהודי אחד שילחם כנגדו? אף אחד לא מעיז, כולם מפחדים. אמר דוד, אני הולך. אמרו לו, אבל אתה קטן, מה אתה הולך? אמר, אני הולך, הלך למלך שאול, אומר לו, שאול, כן, מה אתה צריך? הוא אומר, אני רוצה להילחם בגוליית. הוא אומר לו, אתה רוצה להילחם בגוליית? 3 מטר גובה, 6 עמוד, וזרם, מה אתה תילחם בו? גיבורים מפחדים ממנו, אתה תילחם? אמר לו, הוא בא במקלות, הוא בא בחרב, הוא בא בחנית, אני בא בשם השם. מה זה משנה כמה גובה הוא? אני גובה עולה. אומר לו שאול, טוב, כזה ביטחון, אבל יש לך רזומה? יש לך איזה עבר? מה עשית? אומר לו, כן, אדוני. היה יום אחד שאני הייתי רואה את הצום של האבא, בא אריה, לביאה עם גורים, בא דובה עם גורים, ואני ניצחתי, קרעתי אותה, כך אמר לו, קרע אותה, לקח את הגדי מתוך פיהם, והציל אותי. אומר שם הנביא, אמר לו, כזה הזה אשר הציל עבדך וכולי, לשום שכתוב שם בנביא,
כסה, קוראים כף סר סין ה, וכתוב כף זין ה. הכתיב הוא כזה, והקרי הוא כסה. אומר הגאון מבינה מצאתי במדרש. למה יש שינוי בין הקרי לכתיב שם? למה כתוב כזה וקוראים כסה? אומר, כשדוד המלך ניצח, והוא הרג את האריה ואת הלוויה הזאת ואת הדובה, הוא הציל את השה הזה, הוציא לו אותו מהפה, הוציא אותו בחיים. אמר דוד המלך, עכשיו צריך לעשות סעודת הודיה. הצלחתי להוציא כבש מתוך הפה של האריה, מתוך הפה של הדובה. אמר, מה אבל אני אעשה? אם אני אשחוט עכשיו את הכבש ואעשה רק סעודה, טוב, יבואו אנשים, יאכלו, ייהנו, מחר, מה יהיה? שכחתי, נגמר. אמר דוד, אני רוצה שאני לא אזכור את הנס. אני לא אשכח את הנס בכלל. אז מה לעשות? שחט את הכבש. לקח את העור של הכבש ועשה ממנו מעין. בגד! את הבשר חילק לעני. וכל הזמן דוד היה מסתובב עם המעיל הזה. וכל הזמן היה מסתכל ונזכר. זה הכבש שהצלתי. השם עשה לי נס. ככה הוא לא שכח את הנס. הוא אומר, זהו שכתוב הפסוק. כתוב כזה וקוראים כסה. למה? כשדוד המלך בא לשאול וסיפר לו את הסיפור, הוא אמר לו, אתה רואה את זה? זה עשה שהצלתי. לכן יש קריא וקטיב. זה דוד המלך לימד אותנו. אתה רוצה להגיד תודה לבורא העולם? זה טוב להגיד תודה פעם ולעלות לעשות הגומה ולטעון חי דולרים. זה בסדר. זה לא הודעה אמיתית. הודעה אמיתית זה לזכור את בורא העולם כל הזמן. בכל עת וזמן, להודות לו על מה שיש וגם על מה שאין. ולפעמים בעיקר על מה שאין. זה מה שרוצה הפרשה ללמד אותנו. הכרת הטוב אצל יהודי זה בסיס ביהדות. וכשאדם מכיר טובה לבורא עולם, בורא עולם פותח לו שערי ברכה. אקרא לכם כמה לשונות של רבותינו שלימדו אותנו, כשאדם מכיר תודה לבורא עולם, כמה ברכה האדם מוריד לעצמו. יש פסוק בתהילים שאומר כך, בתהילים עין ו', כי חמת תודך שארית חמות תחגור. חמה זה כך. תודך זה להודות לבורא עולם. שארית חמות, מה שנשאר מהכעס, מהחמה, תחגור, היא תסגור. מה הכוונה? אומר רבנו יונה דע בפרק ד' בשער הרביעי בספר שערי תשובה, הוא כותב כך: אם יש לבן אדם צרות וקשיים בחיים והוא הולך ואומר עליהם תודה רבה לבורא עולם, באחד הרב אמר לו, תשמע, יש לו בעיות, הרבה בעלי חובות, יש לו הרבה אנשים שהוא חייב להם כספים והוא לא יודע מה לעשות. אמר לו, אמרת תודה לבורא עולם על החובות? הוא אומר לו, מה? חובות, מה נגיד תודה? תודה אם היה משחרר אותי מזה. מה זה? הוא אומר לו, תגיד תודה על החובות. לא הבין מה הוא רוצה. אמר לו, רבי יונה כותב, כי אם אדם חמת תודה, אם אתה יש לך חמה, כעס מבורא עולם, תודך, ואתה מודה לבורא עולם, שארית חמה, מה שנשאר עוד כעס עליך, תחגור, זה מתבטא. אבל זה אסור, יש לך בעיות, תגיד תודה לבורא עולם. על הבעיות, וזה יתבטא. פתאום הכל יסתדר. איך זה יכול להיות? ככה ההנהגה של בורא עולם. כי ברגע שאתה מכיר תודה על הטוב שיש בתוך הרע, כי רבי נתן כותב בכמה מן המקומות, בצר הרחבת לי. גם כשיש צרות, יש לך בתוך גם ישועות. כמו שפעם מישהו אמר, בא אמר, קיבל איזה דוח גדול, אמרתי לו, ברוך השם, יש לך מכונית, אם לא, לא היית מקבל דוח. אני לא צריך להגיד על זה תודה רבה לבורא עולם. לא, לא חשבתי על זה. יש אחרים שאין להם דוחות, אין להם מכונית, בטח. על זה אמרת תודה, היית צריך להגיד בורא עולם, תודה רבה שהבאת לי דוח. ברוך השם, יש לי מכונית. קיבלתי גם דוח, זה חלק מהעניין. בורא עולם היה מציל אותך מדוחות אחרים. אבל יש אחד רק מתלונן. בורא עולם כבר נתן לו. עד שקיבל איזה משהו קטן, ישר כולו רתינה, כולו טענה. בורא עולם, על זה אתה מתלונן. בוא, אתה רואה לך מה צריך להתלונן. זה כלום. עוד אומר רבנו יונה, עודך לעולם כי עשית, ואקווה שמך כי טוב נגד חסדך. מה זה אומר?
אומר הבן יהודה גם על הפסוק הזה, עודך השם על הטובה שעשית עימי. אם אדם מודה לבורא עולם על הטובות שיש לו, בורא עולם ימשיך, ואקווה שמך, אני מקווה שאתה תמשיך לתת לי עוד טובות נגד חסדיך. יש לך טוב בחיים? אם אתה אומר תודה, תקבל עוד טוב. אדם שקיבל טוב מבורא עולם ולא אמר תודה, הוא מסכן את הטובה שהוא קיבל. יכול להיות שיקחו לו, לא אמרת תודה. ואפילו חזקיהו מלך יהודה שהיה מועמד להיות משיח, השם עשה לו נס, הגיעו 180 אלף ראשי גייסות, מיליוני חיילים. אמר לו, מה עושים לבורא עולם? ליל הסדר היה, אמר לו, תעשה סדר, אל תדאג. בבוקר הרג לו את כל החיילים של האויב, כל חסד אחרים כולם מתים. אומרת הגמרא, שכח חזקיה להגיד שירה ותודה לבורא עולם. לא עשה שירה והודעה לבורא עולם. אמר לו, בורא עולם, לא אמרת לי תודה? היית צריך להיות משיח, אתה לא תהיה משיח. וכמעט הפסיד את העולם הזה ואת העולם הבא שלו. כמעט מת ולא היה לו עולם הבא. למה? לא אמרת תודה. השם עשה לך נס, למה אתה לא אמרת תודה? למה אתה לא מכיר את מה שבורא עולם עשה בשבילך? ולא להגיד תודה בינך לבין, ספר לאנשים הוא בעולם עשה לי נס. בזמן שבית המקדש היה קיים, בן אדם היה קורא לו נס, אחד היה נוסע בדרך כמו שהיום אדם טס, הוא לא היה בא לבית הכנסת ואומר הגומל, הוא מסתפק בעיה לתורה ותרומה של חי דולר. לא, גם לא 26, גם לא 52, גם לא מיכאל. היית צריך להביא כבשה, קורבן תודה, כבשה. ואחר כך צריך להביא עוד 40 לחמים, 30 חמץ, 10 מצות. ואת כל זה אתה חייב לאכול ביום אחד. אם הבאת את הקורבן מ-10 בבוקר, עד 5 בערב צריך לבוא לגמור. אם הבאת ב-12 עד 5, אם הבאת ב-3 עד 5, שואל הברבנל, מה קורה בקורבן הזה? הרבית אכיל אותה ומיעטת את זמנו. כל קורבן שהוא קורבן שנקרא קודשים קלים כגון שלמים, אוכלים אותו 2 ימים ולילה. זה אומר, הבאת את הקורבן היום, אתה אוכל כל היום, כל הלילה וכל היום אחר. זה קורבן שיש בו הכי הרבה אוכל, ואתה צריך לאכול אותו בהכי פחות זמן. אומר, למה זה? ואתה יודע מה התשובה? הרי צריך לגמור את האוכל, אין ברירה, לא תזרוק, אסור, זה קורבן. אז פותחים שולחן ומזמינים אנשים. מה קרה? מה זה המסיבה הזאת? קרה לי נס, איזה נס? מספר, יאללה, עוד לך, תבוא, תאכל. מה קרה? קרה לי נס, איזה נס? מספר. הוא אומר, זה מה שהשם רצה. יהיה הרבה אוכל, יהיה קצת זמן, תהיה חייב להזמין אנשים, ישאלו אותך מה זה, תספר כל היום על הנשק הרבה. זה מה שבורא העולם רצה. עד שקורה לך איזה נס מבורא העולם, תספר! בורא העולם עשה לי נס, בואו תשמעו מה השם עשה לי, כמה אני חייב לבורא העולם. מה הוא נתן לי, אני לא יודע, בחינם נתן לי, לא מגיע לי כלום. הוא אומר, בורא העולם, ככה אתה מדבר? אני אוהב לשמוע את זה, אני אתן לך עוד. אם על זה אתה מודה, אני אתן לך יותר מזה. באמת שיהיה לך על מה לראות לו. זה ההנהגה, אומר הבן יונה. קיבלת טוב, אתה רוצה שהטוב ימשיך? תגיד תודה לבורא העולם. אבל תודה באמת, בגדול. לא תגיד תודה, בורא העולם, תודה רבה בזה. נכון, תודה. אומר עלינו, הרב החתם סופר, זובח תודה יכבדנני. מה המשך של הפסוק? ושם דרך, ושם דרך, אראנו בישע אלוקים. אומר הרב החתם סופר, אתה יודע מה הקורבן הכי גדול לבורא עולם? זובח, לשון זביחה, קורבן, תודה. זה שאתה אומר תודה זה הקורבן הכי גדול לבורא עולם. ואם אתה עושה את זה, ושם דרך, אראנו בישע אלוקים. זה המפתח שהשם יראה לך ישועות. אתה רוצה ישועה? תגיד תודה. היסוד של החיים. אדם שרוצה שבורא עולם ישפיע על אותו ויתמלאו משאלות ליבו, וכמו שהמדרש אומר, היה יהודי מגיע להביא ביקורים לבית המקדש, היה עומד שם ואומר לבורא עולם, איני זז מכאן עד שתמלא צרכה, והשם היה נותן לו. כשאתה יודע להגיד תודה לבורא עולם, אתה יכול לתבוע מבורא עולם ובורא עולם ייתן לך. כשאדם יודע להגיד תודה לבורא עולם, בורא עולם נוסיף לו טובה, כפלי כפלי, אני הוציא אותו מהרעה. אני הייתי עד למעשה ספר שהוציא הרב שלום ארוש,
אמרתי תודה ונושעתי, שבספר שלם יש לתוך פה. כל הספר מדבר על סיפורים של אנשים שאמרו תודה בצרות, ויצאו מהצרות בזכות זה. אבל אני יש לי סיפור גם מכלי ראשון, אומר שרוב הסיפורים פה הם מכלי ראשון, לפני שנקרא לכם עוד כמה הקדמות בדברי רבותינו, שהאדם ידע שעל ידי שהאדם אומר תודה לבורא העולם על צרה, השם הושיע אותו, וכשאדם אומר תודה על טובה, כמה השם משפיע עליו עוד טובה. אומר הזוהר הקדוש, על הפסוק, הודו לאדוני, קראו בשמו, הודיעו בעמים עלילותיו. וקרא לכם את לשונו של הזוהר המתורגם, זוהר חדש, דף מ'. חובה היא תמיד לספר לפני הקדוש ברוך הוא ולפרסם הניסים שעושה. אתה צריך כל הזמן לדבר על הניסים שהשם עשה לך בחיים. כל הזמן. ואין יום שאין לאדם ניסים. ואם תאמר, למה הוא חובה לספר את הניסים? מה, השם לא יודע? השם יודע מה הוא עשה לי, מה אני צריך לספר לו את מה שהוא עשה לי? והלא הקדוש ברוך הוא יודע הכל. אלא ודאי צריך האדם לפרסם ולספר לפניו, לפני השם צריך לפרסם את הניסים. כל מה שעשה, מפני שאלו המילים, כשאדם אומר, בורא עולם, תודה רבה על זה, ותודה רבה על האישה שנתת לי, תודה רבה על הילדים, תודה רבה על הבית, תודה רבה שיש לי עבודה ללכת, תודה רבה שנתת לי מכונית, תודה רבה שאתה עוזר לי לקום בבוקר. אתם יודעים כמה אפשר להגיד תודה רבה לבורא עולם? ורק אם נכוון בברכות השחר בכוונה, ברוך אתה השם פוקח יורי, תודה רבה שנתת לי לראות. ברוך אתה השם מתיר אסורי, תודה רבה שנתת לי לקום, לא תפוס לי הגב. אנשים מסכנים קמים, אין, לא יכולים לקום מהמיטה, תפוס להם הגב, באים לקום לא מסוגלים. תודה, ברוך אתה השם, רוקה הארץ על המים, המכין מצעדי גבר, אני יכול ללכת. יש אנשים לא יכולים ללכת. תודה רבה השם, אנחנו מתבוננים ברכות השחר, אומרים, 22 ברכות, מתבוננים במה שאומרים. להגיד תודה לבורא עולם. אבל רב בן עזרא, הוא גם הרגיש, צריך להרגיש תודה. אמר, ברוך אתה השם פוקח עיוורים, אמר, אני אומר תודה, אבל אני לא מבין מה זה להיות עיוור. אז אני לא מבין כמה אני צריך להגיד תודה שאני רואה. החליט יום אחד שהוא הולך מהבית לבית כנסת בעצימת עיניים. אמר, אני רוצה לראות מה זה עיניים. הלך מהבית לבית כנסת, נתקע בעמודי, נפצע, הגיע לבית כנסת, בירך בכוונה, פוקח עיוורים. ברוך השם, אני רואה. לא מעריכים, הכל פשוט, בטח, הקמתי, והקום, בטח לקום. רואה, מה השאלה בכלל? הפוך, אם יש איזה בעיה ופתאום כואב לו, עין, זה לא נורמלי. הוא חושב איזה שהוא נורמלי, רואה, זה נורמלי. אם פתאום יש איזה בעיה, זה לא נורמלי. מי אמר לך? אולי הפוך? מה זה שאתה רואה זה נורמלי? מישהו חייב שתראה? אז לרבה, זה נס! צריך להגיד על זה תודה. אומר הזוהר, צריך להגיד על הכל תודה לבורא העולם. הלכת לסופר, רצית, יש לך אמר לך, תקנה דבר פלוני. הלכת, מצאת את זה ישר. תודה, בורא העולם, ששלחת לי. מה, כל היום? כל היום תגיד תודה. הלכת לקנות בגד, מצאת מה שרצית. תודה, בורא העולם, שלחת לי את החליפה הזו, והנעליים האלה רציתי. ברוך השם, מצאתי הכל בחנות, תודה שאתה נותן לי לשלם על זה, ברוך השם. כל דבר צריך להגיד תודה לבורא עולם. חזרת הביתה, בוא, יש לי לאיפה לחזור, תודה, בורא עולם, יש לי לאיפה לחזור, יש לי בית, יש לי אישה, יש לי ילדים, תחזור בבית, תעשה סיבוב בלילה, ילדים ישנים במיטות, תעבור אחד אחד, תודה לבורא עולם על הילדים שקיבלת, תודה לו. בורא עולם הבאת לי את הילד הזה. ברוך השם, עם כל המעלות שיש בו, וכל הקשיים שיש לי איתו, אך תודה רבה בורא עולם. וכן על זה הדרך. יבוא האדם ויגיד לבורא עולם, על האישה, על הילדים, על הברכה, ועל החוסר ברכה. בורא עולם נותן לבן אדם, כשבאדם עושה את זה, עוד שפע טובה וברכה. זה היסוד רבותיי, כי אדם צריך לדעת. אומר לנו הרב, וכל פעם, כשאדם אומר תודה, ועל כל מה שיש צריך להגיד תודה. על כל מה שקיבלת, אומר הזוהר הקדוש, תקשיבו מה קורה, אתה באת הביתה, אמרת לו תודה רבה בורא עולם על זה שיש לי בית לחזור, באת בלילה, ראית את הילדים, אמרת תודה רבה שיש לי ילדים, תודה רבה על מה שנתת לי. באותו רגע, אומר הזוהר, המילים האלה עולות למעלה לשמיים. וכל פמליה של מעלה, כל המלאכים, כולל בורא עולם, מתקבצים ורואים אותם, ומודים לפני הקדוש ברוך הוא.
אומר בורא העולם, איזה טוב אתה, כמה טוב אתה עושה בעולם. כשאתה אומר תודה, המילים האלה עולות למעלה, והמלאכים אומרים לבורא העולם, תודה שאתה נותן כזה הרבה טוב בעולם. יוצא שהמילה שלך פה, שאתה מודה לבורא העולם, עושה כבוד לבורא העולם למעלה. ואז אומר הזוהר הקדוש, ואז מקבץ הקדוש ברוך הוא את כל החבורה של מעלה, ואומר להם, לכו ושמעו את השבח שלי, לכו לשמוע איך אומרים לי תודה. ואז מתקבצים כולם, ובאים ומתחברים עם ישראל, ועולה כבודו עליהם למעלה. זה כשאתה אומר תודה לבורא. על מה שקיבלת, מישהו חסר לו משהו? אתה קמת בבוקר, רק עד צריך להגיד תודה כל היום. ועל כל מה שמעל הדרך תגיד תודה בלי הפסקה. כשאדם יודע לומר תודה רבותי היקרים, השם יתברך משפיע עליו כזה שפע, וכזה טוב, שהוא מזכה אותו לראות בישועת השם. הודו לאדוני, כי הוא בשמו, הודיעו בעמים על ידותיו. כשאתה יודע להודות לאשר, אתה מקבל שפע טוב. שבחי ירושלים את אדוני, הללי אלוהיך ציון. ואז, כחיזת יריחי שעריך, ברך בנייך בקרבך, שם גבולך שלום, חלף חיטים יסביאך, הכל תקבל. אבל שבחי, תודה לבורא העולם. תודה, תשמח, תכיר תודה לבורא העולם. עבודה נצפה אחר מעשה, וניקח את זה למה שבימינו ונסיים עונה איך עוד הרבה. במחר, שנים רבות, היה איזה יהודי לא עליכם שהיה חולה, והתקבצו התארגנו לעשות אצלו תהילים בבית, 3-4 ספרי תהילים לרפואתו. היה לו כמה יהודים עקרים, הרבה שהיו אוהבים אותו, הגיעו לשם, והיה שם גם איזה חסיד ברסלב אחד שהגיע. אני הייתי שם בבית. תוך התחלנו לקרוא את בסדר, כמה זמן זה לקח, כמה שעות, והיהודי, החסיד, הוא היה קצת תרור, לחוץ, הולך, נכנס, יוצא. מה קורה? שואלים אותו, מה יש לך? למה אתה כזה רגוע? הוא אומר לו, הוא רצה לעשות הרחבה בבית שלו. שהוא ברוך השם הרבה ילדים. הלך לכל השכנים, חתמו לו שהם מוכנים, אין בעיה, מאשרים. אבל יש שכן אחד שכבר כמה חודשים לא רוצה לאשר. אבל הוא כבר השיג הלוואה, ויש לו כבר קבלן, והוא עדיין מתעקש, לא לחתום לו. וזה מכניס אותו. כי עוד פעם אשתו הלכה אליו, הוא אמר לאשתו, תראי, אולי אני איתו, זה קצת קשה, לך עם אשתו. אולי היא תהיה יותר רכה, אולי את אישה, היא אישה, זה ילך יותר טוב. הוא אומר שאשתו מתקשרת אליו, ואומרת לה שלא, האישה לא רוצה לחתום. אז זה הכניס אותו. אמרתי לו, תגיד תודה רבה לבורא עולם, על מה שכן קיבלת, אמרת לו. הרי יש לך כבר אישור של 95% לכל הדיירים, רק הוא מעכב אותך. יש לך כבר הלוואה שקיבלת, יש לך כבר תוכניות. על זה אמרת תודה לבורא העולם. הוא חושב צריך להגיד תודה רק שזה בנוי, אבל לפני כן לא צריך להגיד תודה. אמר אתה צודק. הלך יצא מהעכו, היינו חבורה יצא, וזה רבע שעה, חצי שעה אחרי, הוא חוזר שמח. מה קרה שואלים אותו? הוא אומר לנו, אשתו התקשרה, באה השכנה, חתמה. הוא חצי שעה אמר תודה רבה על זה שקיבל אישורים, על זה שיש לו הלוואה, על זה שקיבל תוכניות, על זה שחתמו לו 95 אחוז, ותודה על זה שהוא לא חותם. גם על זה הוא אמר תודה. והשם פתח לו מיד השעה. יש פה 190 סיפורים בספר הזה. 190 סיפורים. רובם כלי ראשון של אנשים שהיה להם צרות וצרות איומות, ואמרו תודה, ותוך זמן קצר הכל נפתר. אם בצרות כשאומרו תודה זה מסתדר, אז בטובה אם תגיד תודה, בטח שישאר לך טובה. רבותיי היקרים, ובמה זה קשור אלינו בימים הללו? כי כל הפרשיות שקוראים זה קשור אלינו בימים הללו. הרי כמה טובה שנותן זה אדם יודע. ומה יותר כפילות טובה מאדם שיודע שהוא עשה עוון ועבירה והוא לא חוזר. וזה עושה צער לגבי. אדם דיבר ראשון, ציירת את השם. וזה עושה צער להשם. והשם בבוקר נתן לך בריאות ככה. לך, אשתך, לילדים, פרנסה עשית עליך. חזרת אחר, שתית, הכל טוב. יש לך כפיות טובה גדולה מזאת, שאדם בכל הטוב שהשם נותן לו, עושה לו צער. דיבר ראשון הרע. או רואה איזה מראה עשו. הרי אתה מצייר את רואה, ואומר, זה עושה לי צער. למה אתה עושה לי? יוצא רבותיי היקרים שא', כדי להכיר תודה לבורא העולם, קודם כל אנחנו צריכים להיות טובים ולא לצער את זה. כי
כי אין לך תודה. אדם יבוא לשני על טובה שעשה לו, יגיד לו תודה רבה, ובאותו רגע הוא עושה לו צער, מכיר אותו. איזה תודה יש פה? זו תודה תחשב? ודאי שלא. קודם כל זה לא לצער את מי שאיתי, ותוסיף על כך הודעה, זו שלמות. אבל אם אדם מצער את המתים עמו, איזו הודעה זו ממשהו קודם. אומר לך בורא עולם בני, וענית ואמרת, עולים להביא ביקורים, אתה צריך להגיד לבורא עולם, אני לא כפוי טובה. דבר ראשון, בורא עולם אנחנו לא כפוי טובה. גם אם נכשלנו, זה בעוון וביצר הרע, לא מכוונה חלילה. תעזור לנו לא לצער אותך, כי אנחנו חייבים לך את הכל. הכל זה שלך בורא עולם. תן לנו לעשות לך נחת. תן לנו להודות לך כל החיים. תן לנו את המילים הנכונות ואת ההבנה שיש לנו להודות לך כל דבר, שכל מה שקורה לך קטן כגדול. כשאדם ככה חי, החיים שלו שלמים. קודם כל, כי אין סוף של טובות שיש לאדם. פעם הרב הוא אומר את זה, הוא אומר, אדם צריך לשבת ולכתוב לו על דף כמה טובות יש לו לבורא עולם. כמה דברים טובים קיבלת לבורא עולם. תכתוב, תראה שיהיה לך קלסרים שלא תספיק למנות אותם. וכמה שמחת מתמלא. ברוך השם, כל כך הרבה טוב. כל כך הרבה טוב. אמרתי לכם, פעם בא יהודי לרבי מלובביץ', והיה לו צרות, היה לו הרבה צרות. רב שמע, לקח אותו לקיר, לקח את, עשה נקודה אחת בדף. אמר לו, מה אתה רואה כאן? דף לבן, חלק, נקודה אחת שחורה. אמר לו, אני רואה נקודה שחורה. אמר לו, למה אתה לא רואה מיליארד נקודות לבנות? למה אתה רואה את הנקודה השחורה? הרי כל הדף לבן. היית צריך להגיד, אני רואה דף לבן עם נקודה. אתה רואה נקודה רע? כמה טוב יש לנו? כמה החיים מלאים בטוב מבורא העולם האדם? אין סוף. בלי סוף, רק תכתוב לך, תראה כמה טוב. והאדם בוחר להסתכל תמיד על הדברים הקטנים. זה לא מסתדר לו, זה לא מסתדר לו, אוח, הרב, אנחנו נכון, מה, למה, מה קרה? קרה, ברוך השם. הוא אומר לך, בורא עולם, אל תשכח. ובעיקר רבותיי היקרים, ובזה נסיים, פעמים רבות בן אדם, בורא עולם חנן אותו, והוא מתלונן, ואם תעצור אותו, תגיד לו, תגיד לי, תגיד לו. לפני 25 שנה, אם היו אומרים לך שאתה תהיה במצב הזה היום, עכשיו, איך שאתה עכשיו, מה היית אומר? טוב, הייתי רוקד! מודה לבורא עולם! אמר לו, אז למה עכשיו אתה מתלונן? למה עכשיו אתה מתלונן? אמר לי, זה יהודי ירא שמיים. באמת, ירא שמיים. היה לו יהודי לא כל כך, חבר שלו לא כל כך דתי. הוא בא אליו, הוא פה כבר 25 שנה. יותר, 30 שנה אפילו. הוא בא אליו, פוגש אותו, הוא דיבר, והוא מתחיל להתלונן. אומר החבר הזה שהוא לא דתי, הסתכל עליו. אמר לו, אני רוצה לשאול אותך שאלה. הבית שלך, שלך? הוא אומר לו, כן. יש לך עליו משכנתה? הוא אומר לו, לא. כמה שווה? אתה עולה לו מיליון יותר צעד. דולר, זה שלך, כן? הוא אמר לו, תגיד לי, לפני 30 שנה, כשאתה בא לעלות המטוס, לצאת לניו יורק, לאמריקה, לאיפה שאתה לא עולה, היו אומרים לך, יהיה לך מיליון דולר, היית עולה למטוס? מה פתאום? הייתי נשאר אותו שאני, מה צריך לבוא לבוא? יש לך מחולון, הכל בסדר. הוא אומר לו, אז היום זה רק הבית שלך. איפה הביזנס? איפה עוד בתים? איפה הבניינים? הוא אומר לי, כל כך התביישתי. התביישתי. הוא מדבר איתו, מספר לו, קשה לי בזה וקשה לי בזה. הוא אומר לו, איך אתה יכול להגיד קשה לי? כמה יש לך? איפה היית ואיפה אתה היום? למה אתה כל הזמן מסתכל כשאתה מטפס מה יותר ומתלונן על מה שאין? תראה איפה היית ואיפה אתה היום, ורק תשאיר לבורא עולם כל היום. איפה הייתי ואיפה אני? ברוך השם, בורא עולם. מי היה מאמין? מי היה חושב? תודה רבה, בורא עולם. זה ביקור עם המון. זה המצווה עלינו בחיים האלה, בחיים שלנו כאן עכשיו. אין ביקורים, אבל יש תודה. להכיר תודה והודעה לבורא עולם. להגיד בבוקר חסדך. לזכות להודות. הודך השם, תמיד תודה לבורא עולם. מה שיש. ותזכה לראות ישועה גדולה. כי כשאדם מודה, גם כשקשה, השם נותן לו להודות ברווחה גדולה. יהיה רצון שהשם יעזרנו שנזכה לראות אך טוב החסד כל החיים, כל הימים. מתוך שפע, בריאות והצלחה, ישועה מרובה, בחיים טובים ונחתן.